זו שמחה מיוחדת לי לארח כאן באינטרמצו את חברי האנסמבל אלזה. שלום שלי. שלום אריק. למה אלזה? אלזה לסקר שילר היא גרמניה יהודיה שנולדה בגרמניה ונפטרה בירושלים. היא משוררת וציירת וגם הרבה מהשירים שלה הולחנו, וככה חיבור לאומניות היווה לנו השראה ליצירת האנסמבל. הד. ירושלים, גרמניה, אלזה לסקר שולר, היא אמרה שולר, כל כך יפה, וחברי ההרכב הם חצי ישראלים, חצי גרמנים, או איך זה הולך בדיוק? כן, יש לנו קבוצה ממש מעורבת, אז אם אני חושב על המיתרים למשל, שרה מגרמניה ואני בכינו, לנה ומירי, שוב, ישראל-גרמניה, דניאלה ווולטין, זה זוג ישראלי-גרמני, ופיליפ, הקונטרבסיסט הגרמני. ומקום הפגישה היה גרמניה. התחיל בגרמניה, אבל כל פעם אחר. תלוי כמה מאיתנו מצליחים להיפגש, איפה. שרה, שלום שרה. שלום. We are going to hear Karl Maria von Weber, the quintet. Exactly. You are the first violin. However, first violin here is not exactly first violin, or? Not really. Normally the first violin is something like a solo instrument in a quartet. And here it's more like a clarinet concerto. And the quartet is just accompanying, actually. שלי, ובר היה בעצם הראשון, או אחד הראשונים שגילה את היופי הרומנטי של הקלרינט. כן, תודות לחברות שלו עם היינריש ברמן, הוא גילה כמה אפשרויות יש לקלרינט, והחליט להלחין לו הרבה יצירות. Sarah, and this piece is very, very humorous. Starts in a funny way, and actually the end is exactly like the beginning. You mean the third movement? Yeah. It's very humorous. Like the motifs are very short, and it's more like a, it is a little bit of a dialogue too, but it's more virtuosic clarinet passages, and then we just have very short notes. It's like a something laughing in between. And all those rhetoric poses, like you do something and wait. Exactly. It's like without a real reaction to it. It's or you do something and she does it better or or whatever. No. Yeah, surprise on a surprise, opposite on the opposite. Thank you.
Thank you, my friends. How delightful was this Weber joking? Next piece is kind of serious. Fairy Tales by Schumann. And the orchestration, so to speak, is kind of weird. It's viola, clarinet, and piano, excluding violins. Head, מה אתה אומר על זה? תשמע, האמת שאני לא יכול להאשים אותו, כי גם מוצרט לפניו עשה את אותו דבר, והוויולה והקלרינט... זה כלים שיש להם קשר מיוחד, הם שניהם על אותו רגיסטר, והם מצלצלים כל כך יפה ביחד. אבל ככנר יש לי גם כל כך הרבה יצירות אחרות, אני נותן להם. למען האמת, יש תפקיד גם לכינור ששומן אישר, ואם כבר הזכרנו את מוצרט, זו הייתה השראה של שומן לכתוב את הטריו הזה. Actually, I played this piece, but on the piano. Oh my God. I played it with a viola player, not with the violin, but it was long ago. I couldn't show you anything now. And from the standpoint of a violinist, the clarinet, is a male or a female? Is it he or she? It can be both. Like the violin, actually. I find the violin, many would say it's totally female, but it can be very rough and very strong. And the clarinet as well, it can be so soft and like almost not hearable, but in the same time it can be low and very dark. And I think it combines. שלי, בקיצור, מחליפים ויולה עם כינור, אבל הקלרינט נשאר קלרינט עם הפסנתר ועם שומן ועם מוצרט שגילה את ההרכב הזה. איזה יופי. Thank you.
התחלנו עם ובר, ועברנו לשומן, מלחינים מוכרים. מי זה הנס גל? Who is הנס גל? הנס גל הוא אוסטרי יהודי, שעם עליית הנאצים אסרו על נגינת המוזיקה שלו, והוא ברח לאנגליה. ובעקבות זאת נעלמה המוזיקה שלו למען האמת. הד, אני חושב שאם שם הרכב שלכם אלזה, הרי הנס גל או שאר המלחינים היהודים מהשואה, אלה שנשארו בחיים ואלה שלא, זה כמעט מחויב המציאות. כן, זה אחת נקודות הכי חשובות בהרכב, זה לנגן יצירות שקצת נשכחו, ויצירות שהן נמצאות איפשהו על הספקטרום בין מוזיקה גרמנית למוזיקה יהודית וישראלית, ובאמת, במקרה הכי טוב, מוזיקה שמשלבת את שני הדברים האלה. ושלי סיפרה לי שהיא התחילה לגלות עכשיו את הנס גל, שכתב הרבה מאוד יצירות לקלרינט, יש לנו שני קלרינטנים באנסמבל, ולכן זה נראה שזו התחלה של איזה פרויקט מעניין. Sarah, have you recognized Hans Gall before joining the Elsa? No. It was a total new name for me. Forgotten. And also his music is very special. It has some Strauss in it and some what else. We discovered so many different influences in his music. I was very curious, but I didn't know his name before. And actually not at all scary and very delightful. Absolutely. Yeah. תודה רבה, זה היה כל כך יפה, תודה רבה. הד, שאלה. אז חלק מכם גר נניח בברלין, וחלק בדרום גרמניה, ושמעתי שיש גם מישהו מלובק, ושרה מנגנת בברמן. איך עושים חזרות, תגיד לי? מתחילים לכתוב אימיילים חודשים מראש, ובודקים מי זמין, ומי יכול בו, ואיפה ניפגש, ואיפה הכי מתאים, כי כולם צריכים להגיע עם רכבות וטיסות, ואולי מישהו צריך לשאול אם הוא יכול לסיים פרויקט במקום אחר מוקדם כדי להגיע עם רכבת לילה לחזרות. ואז מנסים בזמן שאנחנו מוצאים לעשות חזרות כמה שיותר טובות וכמה שיותר רציניות. שלי, איפה אתם בדיוק מפוזרים? תתארי לי. ברלין, אוקיי. פרנקפורט, מינכן, לובק, רוטרדם, תל אביב. רוטרדם גם? ותל אביב. מי ברוטרדם למשל? הד שלנו.
התחלתי לנגן בקיץ בתזמורת שם. והמנהל המוזיקלי? הקרוב שבא אלינו זה להב שני. להב שני, כמובן שהיה אצלנו באינטרמצו כל כך הרבה פעמים, וגם אתה אגב היית באינטרמצו, מתי זה היה? לפני יותר מ-10 שנים. אני זוכר ילד קטן מטולטל. הטלטלים עוד נשארו. שרה, what language do you handle the rehearsals? We speak German, do we? German? Yeah, we speak German. Okay, they all can speak German. Yeah. Okay, how about some Hebrew? Well, I have some words. It's sababa, that's my favorite word already. And of course, toda, I know toda, I know shalom. That's already three. I think it's 3 days, 3 words. And if I may say, your playing is sababa. It's really so beautiful. Next piece is going to be Nino Rota. Nino Rota is not so much unknown like Hans Gall, but still need some stories about Nino Rota. So, who is Nino Rota? Shelley. אני חושבת שהרבה אנשים חושבים שהם לא מכירים אותו, אבל בעצם הם כן מכירים אותו, כי הוא כתב הרבה מוזיקה לסרטים, ולסרטים גם של פליני, כמו הסנדק. אז אנשים מכירים את המוזיקה, אבל לא את המלחין. אני רוצה להגיד ששמעתי סברה שפליני עשה את הסרטים שלו על המוזיקה של נינו רוטה, ולא הפוך. מעניין. כי נינו רוטה תפס את האווירה, והקלרינט, הקלרינט שלך תמיד באמצע, נינו רוטה והקלרינט. הד, איזה מין מוזיקה זאת נינו רוטה? זה גם כמו אצל הנס גל, זה מוזיקת ביניים, לא? זה מוזיקה של המאה ה-20, אבל לא מוזיקה של רעשים, מוזיקה מלודית ומוזיקה שמדברת לאנשים. Sarah, sounds to me a little bit like Poulenc, kind of collage. Rota? Yeah. Yeah, it's always, I feel that it's really related to movies, actually, as you recognize it very fast. Yeah, very sentimental on one hand. Exactly, you have pictures very soon with this music. Shelley, זה קטע מפורסם בין הקלרינטיסטים? לא, לא בדיוק, על אף שעם הזמן מנגנים אותו יותר ויותר. אני זוכרת ששמעתי אותו בקונצרט באיטליה, ומיד נדלקתי על המוזיקה הזו. We always have those pieces that we hear it, and we ask the colleagues, oh, how can we get the notes? אני בטוח שזה באמת מסוג היצירות. אתה שומע את זה פעם אחת, ואתה רוצה לשמוע את זה עוד פעם. זה כל כך משגע, זה כל כך מקפיץ. אז לסיום, נינו רוטה. Thank you.
תודה לשרה, תודה לשלי, תודה להד, תודה גם לכל האחרים שהשתתפו, והייתם ממש סבבה. תודה.